בהמשך נאזין לתוכנית על הקהילה היהודית ברומניה. מחיי הקהילה היהודית ברומניה בית הכנסת בעיר תמישוערה שבמערב רומניה ייפתח מחדש ב-6 במאי, אז יצוינו 150 שנים שעברו מאז טקס הפתיחה שהתקיים בנוכחות קיסר אוסטריה הונגריה פרנץ יוסף. אמרה נשיאת הקהילה היהודית של תמישוארה, לוציאנה פרידמן. נציגי מוסדות ציבור בעיר ובמחוז, כמו גם חברים רבים מהפרלמנט ההורמני, צפויים להשתתף בטקסים. התיאטרון היהודי הממלכתי, בשיתוף עם המרכז התרבות הגרמני בתמישוארה שבמערב רומניה, עם קרן התרבות האחדמדיה. עם המוזיאון הלאומי לאומנות תמישוערה ועם הקהילה היהודית תמישוערה, מציגים בחמישי במאי, באולם הברוק של המוזיאון הלאומי לאומנות תמישוערה, את רסיטל המוזיקה והשירה רוז אוסלנדר, הפסמונאית היהודייה האחרונה דוברת גרמנית, מאת אדית נגוליץ'. צוות השחקנים כולל את מאיה מורגנשטיין, מירצ'ה דרגומן וג'ורג'ה רמש. במאית המופע היא ליאנה צ'טרקי, בת צמנה של נלי זקס ופול צ'לן. רוס אוסלנדר היא אחת הדמויות המרכזיות בספרות הגרמנית של המאה ה-20. חייה של המשארות היו בטלטלה מתמדת. מ-1941 ועד 1944 התגוררה אוסלנדר בגטו היהודי ונאלצה להסתתר כדי להימנע מגירוש. שירתה היא מלאה דמויות וזיכרונות משנות הגטו, עוני, רעב, ארונות קבורה, דם, אפר ועשן. המשוררת מר בא לדבר על אובדן ועקירה, על החיפוש אחרי חיים שלמים, אחרי בית חדש, על זהות, שפה, קשרים משפחתיים, אמונה יהודית. היא הרגישה מחוברת להיסטוריה ולתרבות של העם היהודי. יצירתה פואטית משקפת את חוויית השואה ומסעותיה באירופה. בגלל רדיפת הנאצים היא נסעה לגלות בארצות הברית, לניו יורק ולערים באירופה, וינה, פריז ואנסטרדם. בסופו של דבר היא החליטה להתיישב בדיוזנדורף. בשנת 1970 עברה לבית האבות נלי זקס של הקהילה היהודית בעיר. לקראת סוף חייה קיבלה רוס אוסלנדר את ההכרה שהגיעה לה. היא זכתה בפרסי שירה יוקרתיים בגרמניה ובמסדר ההסתיינות של הרפובליקה הפדרלית של גרמניה. מתוך כמעט 3,000 השירים שהיא כתבה פורסמו יותר מ-2,400. השירים שלה הם הד לחיים, המעידים על הכוח היצירתי של המשורת ששרדה וחוותה שינויים היסטוריים ותרבותיים. חיים שראויים לכתוב עליהם בהרחבה רבה יותר, כתבו מארגני הרסיטל בתמישור סרט התיעודי הרומני ספיונדו קזייה מרגלי הזדמנות, בבימויה של וואנה בושגוי ג'ורג'ו, מוקרן בבתי הקולנוע הרומניים מאז 29 באפריל. צוות השחקנים כולל את פאולי פאטה, דניאלה קים, איסטוון טגלש, לצד שחקנים רבים שאינם מקצועיים. הסרט מבוסס על ההתרחשויות אמיתיות ומספר על גיוס צעירים ציוניים מפלסטינה הבריטית שנשלחו בחזרה למדינות בהם הם נולדו, במיוחד במזרח אירופה, ביניהן רומניה, כדי לאסוף מידע על הגרמנים הנאצים. באביב 1944, גורלם של טייסים רבים של בעלות הברית, במיוחד אמריקאים, שנפלו במזרח אירופה, לא היה ידוע. האם הם הוצאו להורג או נלקחו בשבי? על מנת לאתר את האסירים ולארגן בריחה אפשרית, היה צורך בכוח משימה שלא היה למודיעין הבריטי. משרד ה-M19 בקהיר עלה הצעה מפתיעה. למצוא סוכנים בקרב ציונים צעירים שהיגרו מדינות אלו לפלסטין לפני המלחמה. צעירים רבים רצו לחזור למולדותם ולהילחם נגד הגרמנים, אבל פלסטין הייתה תחת ממשל בריטי, וזה היה אפשרי רק אם הם היו מתקבלים כחיילים בצבא הבריטי. המוסד, שהיה אחראי על חילוץ יהודים מאירופה, גייס אותם ונתן להם משימות נוספות. מרגלים מזדמנים, מצאו עצמם לכודים בין מלחמה לבין פוליטיקה וחיים אישיים, על פי תקציר הסרט. קהילות יהודיות לא שוכחות, הן שומרות את הזיכרונות שלהן ומעבירות אותן לדורות. זה משהו שמרתק אותי, משהו שאנו עושים פחות בתרבות שלנו. הסיפור בסרט מתחיל ברצף מהסרט הראשון שלי, על דדה. עליו נאלצתי לוותר. זה היה סיפור ריגול מהשנים שלאחר המלחמה. עקבתי אחרי השתלשלות הדברים וגיליתי היסטוריה לא ידועה. ביליתי זמן רב בתיעוד ומעקב אחרי סיפוריהם של מרגלים מזדמנים. את הסיפורים האישיים שלהם היה צריך להציב בהקשר הגלובלי, והיעדר חומר ארכיוני הוביל אותי שוב להפעלת דמיון הצילומי שלי. החלטתי לספר את הסיפורים שלהם עם סדרות צילומים בשחור לבן, שמעניקים אותנטיות לסרט וערבוב של אמת ושל דמיון. מרגלי ההזדמנות הוא סרטו של צוות שלם של אומנים מדהימים שעזרו לי לספר את הסיפור בדרך זו, אמרה הבמאית. הצילומים התקיימו ברומניה, ישראל וסלובקיה. הסרט התיעודי הוקרן בבחורה בפסטיבל הסרטים הבינלאומי של טרנסילבניה טיף 2021 וזכה באזכור מיוחד של חבר השופטים בתחרות הרומנית בפסטיבל הסרטים אסטרה סיביו 2021. הסרט היה חלק מהבחירה בפסטיבל צ'ינפסט מישקולק בהונגריה ב-2021 ובפסטיבל הסרטים היהודי בניו ג'רזי ב-2022.